שלא יראו אותי. טוב, זה לא עושה. היום אני בונה עם מנהל במיינקראפט. אני מסתרגם עם מי שמכיר אותי. או שלא. אז אנחנו בונים רכבת הרים. אז אנחנו בונים רכבת הרים. כי משעמם לנו, אז אנחנו בונות. ערוץ חדש, תירשמו, תנו לייק. גם סטאר גיימינג. תנו סאב. מה? סאב? סאב. הוא לא התכוון לסאב, הוא התכוון לסאב. סאב. לא סאב. סנוקיז everyday. יהודה, סתם לא קוראים לי. שמים כל יום. מי? סנוקיז everyday. אתה רוצה? זה קורה. אומרים את זה ב-MLG. גם אני הכנתי. אני אעשה גם סרטון. ואז זה. אבל צריכה גם אינטרו. אולי נעשה עוד כמה ימים סרטון ביחד. בסדר. אולי. לא בטוח. אמרתי כבר בערוץ שלי. מתי אמרת? תירשמו לערוץ שלי. ממש שקט חלוטין. יהודה, לא יהודה. מיינקראפט פרק אחד, ככה את קוראת לזה? לא יהודה, נו. יש לך שם שמזכיר לי ילד מהכיתה. מיינקראפט פרק אחד... מיינקראפט פרק אחד מרכבת הרים. מה אני אגיד לך? תעשי סרטון לפתיחה של הערוץ. ליפסי, כן. בוא ננסה. אני רק מדבר כי... סמן לו. לא! יופי. יאללה. הנה פרה. אני לא יכול לעשות סרטון. למה לא? כאילו אני יכול. אני אעשה לערוץ עכשיו. אתה יכול לצלם בינתיים, ואז אתה לא תצטרך לעשות את זה. היי, מה קורה? יהודה, לא יהודה. נו, כל הזמן נזלבל בין השם שלך לבין ילד מהכיתה שלי. סתם, כן באמת, זה סתם. אבל רואים? גם בניתי גם מגלשת מים, מי שלא יודע לכם. אבל אחד זה נעשה די לאט. אם אתם רוצים אפשר להראות לכם עכשיו. אבל... תעשי סרטון על הסברים. כן. יהודה, לא? טוב, כולם עושים איתי. אני אעשה חדש. רגע. אם אתם רוצים, לא, אתם מכירים את החרב הזהב הזאת שנוצצת? זה כלום, מה שאתם צריכים אתם לוקחים. אתם הולכים לפה. לא, אני אומרת, זה הסברה אתם לוקחים את זה, הולכים לפה. הנה, אני אראה לכם. זה עם העיגול, אם אתם רואים. אתם נגיד לוקחים חרב, מה שאתם רוצים? לא, תראה לך. זה כלום, נגיד, אני עכשיו אקח חרב מברזל. אתם עושים את זה. אתם לוחצים מאחד מהם. אני אומרת סתם, 2 הכי טוב. לא, 3. איך 3? אז ניסיתי את 3 ולא גם כלום. מה זה הידיים האלה? יהודה! מה? אני שונאת. רגע, אנחנו יצא... סליחה, שפטרות היה צריך מכירים. פשוט נכנס... בגלל שזה טלפון שלי. של המנהל, אז כזה, יש לו עוד טלפון, אז כזה... אז הסתמשתי בזה. אז פשוט עוד ילד. אז הוא לוקח את זה, אז הוא משתמש גם בזה. ואני שונאת אותו. והוא שם דמות שבן בליבת. יהודה, תגיד לו רגע שנייה. הוא אומר, אכפת לי, אני לא מפחד ממנה. איך אומר? עובדה שהוא כן. כל הזמן בורח ממני. את זה באותו זמן. רגע. סליחה, הייתה טעות בהתחלה. אוקיי, מה זה... הנה, אם אתם רואים כבר יש לי חרב וזה. אתם יכולים... סליחה על הרעשים. תקשיבו, עכשיו אם אתם רוצים, עכשיו אני אראה לכם. אתם לוקחים סתם אחד מהדברים האלו. אני אעשה קטע... לא יהודה, יואו! אתם עושים מגלשת מים. עשינו כבר. נכון, אני אבל מראה עכשיו להם. אראה לכם איך לעשות את זה. אוקיי, עכשיו עושים... את יהודה, לא יהודה, יאללה. מה נגיד? נקרא לך מהיום יהודה.
אוקיי, כל פעם שאתם עושים אחד חדש, אז אתם מורידים אותו למטה, ואז שמים אותו עוד אחד, אז ככה. עד שאתם תראו מדרגות. כן. סוג של, כן, מדרגות כאלה. ואז כזה אתם יורדים עד הסוף, ובשביל שלא יהיה לכם בצדדים מים בצדדים, אז אתם פשוט שמים עוד אחד. רגע. בצדדים עוד פעם עם גדר, ואז זה. טוב, אני אראה לך ככה. רק מיינקראפט, ולבטף. אוקיי, אז חזרנו. הלכתי לישון כי זה לא יראה טוב, אז זה מה שקרה. בניתי את זה. ככה בנינו גלישת מים. וכשאתם שמים את הגדרות, אם אתם חושבים שזה אמור להיות מחובר, זה לא. אז זה יכול להיות ככה, ואז אם אתם רוצים, עכשיו בוא נראה איך מתגלשים. אתם יכולים גם לשים סולם, פשוט אני לא שמה כי זה הכי טוב לעוף, גם כי אתם נופלים בסולם. ואז אתם שוחים. אם אתם מהר אז טוב, אז ביי, בפרק הבא.